במלאכת בורר יש מלאכות, יש אופנים שמי שבורר חייב מן התורה, ויש אופנים שמי שבורר לא עושה איסור תורה, אבל עדיין זה אסור מדרבנן. איך? בגמרא במסכת שבת מבואר שיש ארבעה סוגי כלים שהיו עושים איתם את מלאכת הבורר. שני כלים, מי שמשתמש בהם חייב מן התורה, ושני כלים, מי שמשתמש בהם עושה איסור מדרבנן. מהם הכלים? נסכם את זה הרמב״ם פה בפרק ח' בהלכה י"ב. הבורר אוכל מתוך פסולת, או שהיו לפניו שני מיני אוכלים, הוא בירר מין ממין, מין ממין אחר, בין הפר בקברה, חייב. בקנון ובית המחוי, פטור. ואם בירר בידו לאכול לאלתר, מותר. אז שני הכלים שחייבים עליהם מן התורה, הם נקראים נפה וכברה. כלים דומים. נפה היא יותר דקה בדרך כלל, כברה, אחרים שבה קצת יותר גדולים, בשביל מה הם משתמשים בכברה? בשביל לנפות את החיטים אחרי הקציר. שהיו מעורבים החיטים אחרי הקצירה, יש בהם קצת אבנים, פסולת, אז נותנים אותם בתוך הכברה הגדולה הזאת. יש שם אחרים גסים קצת, החיטים נופלים, והפסולת, האבנים, נשארים למעלה. זה הכברה. אף על פי שהוא מתכוון לברור את האוכל מתוך הפסולת, שזה, כפי שדיברנו בשיעורים קודמים, זה האופן המותר, שאם אדם בורר את האוכל מתוך הפסולת, הוא לא בורר את הפסולת, אלא להפך, הוא בורר את האוכל כדי לאכול, ועושה את זה לאלתר, אז זה האופן המותר, זה הבורר המותר בשבת. מהו הבורר המותר לגמרי? שבורר את האוכל מתוך הפסולת ועושה את זה לאלתר. שני תנאים בשביל שיהיה מותר. א', צריך לעשות את זה, לברור את האוכל. ב', צריך לעשות את זה לאלתר. לאלתר, יפה מאוד. כעת אנחנו לומדים שכל זה דווקא כאשר הוא בורר בידו. הוא ביד לוקח את האוכל לאלתר ואוכל. אבל אם הוא משתמש בכלים כדי לברור, אפילו שהוא בורר את האוכל מתוך הפסולת, אם הוא משתמש בכלים שמיועדים למלאכת הברירה, כמו נפה או כברה, זה חייב מן התורה. אף על פי שהוא בורר לאלתר, ואף על פי שהוא בורר את האוכל מתוך הפסולת, מכיוון שהוא משתמש בכלים שהם מיועדים למלאכת הברירה, האדם הזה עבר על איסור תורה. יש כלים שהם לא לגמרי היו משתמשים בהם, הם לא מיועדים רק לבורר, אבל משתמשים בהם לפעמים כדי לעשות ברירה. בתלמוד הם נקראים קנון ותמחוי. זה לא הקנון שמנגנים עליו, כן? זה לא הקנון הזה. זה הקנון, יש קנון כזה שמנגנים עליו, זה הפסנתר הערבי קוראים לו. אז לא, לא על זה מדברים כאן. אלא קנון, הקנון הזה, זה כלי שאולי דומה קצת לחצוצרה. אם כבר אנחנו משתמשים בדוגמאות מכלי הזמר, אז זה כלי שדומה לחצצרה או כעין משפך כזה, שראשו אחד רחב וראשו אחד צר, ונותנים בתוכו את הקטניות שיש בהם, קטניות עם הקליפה שלהם. אז הקליפה של הקטנית היא קצת רחבה, והקטנית היא עגולה ומתגלגלת. אז כשהיו נותנים את זה בתוך הכלי הזה ומנערים את הכלי, הקטנית עצמה הייתה נופלת, והקליפות היו נתפסות ונשארות שם בתוך הכלי. אז את מה הוא בורר? הוא בורר, אפילו שהוא מכוון לברור את האוכל, הוא רוצה את השועית, את החומוס, כן? הוא בורר את האוכל מתוך הפסולת. הפסולת לא לוקח את האוכל שבא, ועושה את זה לאלתר כדי לאכול עכשיו מיד, אף על פי כן זה אסור מדרבנן. כי הכלי הזה, הקנון הזה, הוא לא מיועד רק לבורר. היו משתמשים בו למטבעות, לעוד דברים. אז כיוון שהוא לא מיועד למלאכת הבורר, זה נקרא בורר כלאחר יד. בהלכות שבת יש לנו כלל גדול, איזה אופן המלאכה נעשית יהיה חייב עליה מן התורה, אם הוא עושה את המלאכה כדרכה. אבל אדם שעושה את המלאכה בשינוי, אז זה יצא מאיסור תורה. עדיין אסור מדרבנן. זה נקרא כלאחר יד. למשל, ניתן דוגמה לזה. החורש, כל אחד יודע שזה אב מאבות מלאכה. כן? החורש. כתוב בגמרא, במסכת שבת בדף כ"ב, גורר אדם מיטה, כיסא וספסל,
ובלבד שלא יתכוון לעשות חריץ. אדם שיש לו בחצר שלו מיטה או כיסא או ספסל, והוא רוצה לגרור את זה ממקום למקום. אז כשיש קרקע מרוצפת, אין שאלה. אבל בחצר שאין בה קרקע מרוצפת, קרקע עולם. כשהוא גורר את המיטה הזאת, הקרקע עולם, פעמים שהוא עושה חריץ. העושה חריץ בשבת, אם זה בשדה, זה תולדה של חורש, זה חורש. ככה חורשים, כן? עושים חריץ. אם זה בתוך הבניין, אז הוא חייב משום בונה. כי ככה דרך הבונים, מתחילים לעשות חפירה כדי לתת בית היסודות. אז לכן, אילו היה האדם הזה עושה את זה ממש בכוונה כדי לחרוץ, אז היה אסור. אבל האדם הזה שגורר את המיטה, הוא לא מכוון כדי לעשות חריץ, אלא הוא מתכוון רק להעביר את המיטה מחמה לצל, יורד גשם, הוא לא רוצה שהגשם יקלקל לו את המיטה, אז הוא גורר את המיטה מתחת הגג, כדי שלא לא תרטב המיטה בגשם. אז זה כתוב בגמרא שמותר לעשות את זה. גורר אדם מיטה, כיסא וספסל, ובלבד שלא יתכוון לעשות חריץ. כיוון שהוא לא מתכוון לחריץ הזה, אלא מתכוון רק להעביר את המיטה ממקום למקום, מותר. זה אומר את זה רבי שמעון. בהלכה כמו רבי שמעון, שדבר שלא מתכוון בשבת, מותר. דבר שלא מתכוון בשבת, מותר. בתנאי שזה לא פסיק רשע. אין הכרח גמור שהמלאכה תעשה. פעמים שיהיה החריץ הזה, פעמים שלא יהיה החריץ הזה. אז כיוון שזה לא דבר מוכרח, זה נקרא דבר שלא מתכוון. הוא לא רוצה את החריץ הזה, הוא לא צריך את החריץ הזה, הוא לא מתכוון לחריץ הזה. אז לכן מותר לו לגרור את המיטה הזאת. מה יהיה אם אדם ייקח מיטה והתכוון לעשות חריץ? רוצה לעשות חורש. איך הוא חורש? חורש במיטה. לוקח מיטה, עושה איתה חרישה בגינה שלו, עם המיטה. יש לו מיטה של ברזל, חורש איתה. איזה איסור הוא עשה האדם הזה? זה נקרא שהוא עשה חורש, שיש בזה איסור תורה, או שיש כאן רק איסור דרבנן? יפה מאוד. זה נקרא כלאחר יד. הוא חורש כלאחר יד כאן. הוא לא חורש בדרך כדרכו, כדרך החורשים. דרך החורשים זה לקחת את המחרשה, יש כלי מיועד לזה שנקרא מחרשה, יש לשן מיוחדת, שעם זה החורשים. אם הוא יחרוש בכלי המיועד לחרישה, זה נקרא חורש כדרכו שחייב מן התורה. אבל אם הוא עשה חורש, אבל שינה את החרישה, לא עשה אותו בכלי המיוחד לחרישה, אלא עשה את זה עם מיטה, עם כיסא, עם ספסל, אז מה זה נקרא? חורש כלאחר יד. ככה מבואר בגמרא בשבת בדף מ"ו. זה נקרא חורש כלאחר יד, ואסור רק בדרבנן. אם היה מכוון לעשות את החריץ הזה בידיים, עושה אותו, זה נקרא שמו איסור דרבנן. למה? כי זה חורש כלאחר יד. מה הכוונה כלאחר יד? בשינוי. כלאחר יד זה משל, כמו שאדם עושה, בדרך כלל הפעולה שאדם עושה, הוא עושה בכף ידו. רגיל, אם עושה הפוך, זה כלאחר יד, כן? אז אין דרכו בכך, זה שינוי. אז גם כאן, הוא במקום לעשות בכלי של המחרשה, חרץ במיטה בשדה שלו, זה נקרא חורש כלאחר יד, וזה נקרא פטור. פטור בראשו בשבת, מה זה פטור? פטור מקורבן, פטור... אין בזה איסור תורה, אבל עדיין זה אסור מדרבנן. אז גם כאן אצלנו, הקנון והתמחוי הזה, אלה כלים שהיו מדי פעם משתמשים בהם גם למלאכת בורר. הם לא הכלים המיועדים לזה. כיוון שהם לא כלים מיועדים למלאכת בורר, ממילא האיסור בזה הוא איסור מדרבנן. התמחוי זה גם כן כלי שהוא דומה לקערה, שאיתו היו עושים פעמים שהיו בוררים על ידי הקערה הזאת גם כן. אז בואו נסכם מה כתוב בגמרא בשבת דף עין ד' ומה כותב לנו כאן הרמב״ם. יש כלים שהבררה בהם אסורה מן התורה. מה הם? הכלים שמיועדים לבורר. נפה, כברה, אלה כלים שמיועדים לבורר. מי שמשתמש בכלים כאלה בשבת, אפילו הוא מתכוון לברור את האוכל בתוך הפסולת, ואפילו הוא מתכוון לעשות את זה לאלתר, עדיין זה איסור תורה. יש כלים שהאיסור בהם הוא לא איסור תורה, אלא הוא איסור דרבנן. מה הם הכלים האלה? קנון ותמחוי, שהם לא מיועדים רק לצורך מלאכת בורר, אלא משתמשים בהם לפעמים בשביל מלאכת הבורר. אז כיוון שזה שלא כדרכו, זה נקרא בורר כלאחר יד, וזה אסור מדרבנן.
כשהוא בורר בידו כדי לאכול, מותר. אז אם כן, איזה בורר מותר? שלוש תנאים עכשיו יש לנו. א', בורר בידו, ב', בורר את האוכל מתוך הפסולת, ולא את הפסולת, מתוך האוכל, ג', עושה את זה לאלתר. כשמתחברים שלושת התנאים הללו ביחד, זה בורר שמותר בשבת. בורר אוכל מתוך פסולת, בידו, לאלתר. זה מותר. השאלה שהפוסקים דנים עליה, מה הדין אם הוא משתמש בכלים כדי לעשות את הבורר הזה, לא קנון ותמחוי, אבל בכף, במזלג, בסכין, כלים כאלה, יש את הפנצטה הסינית הזאת, איך קוראים להם? דוקים האלה. משתמשים בהם כדי לאכול. סושי ודברים כאלה. איך? צ'אפסטיק. אלה הדברים האלה. משתמש ככה באיזה פנצטה כזאת כדי לתפוס איזה מאכל. האם נאמר שזה דומה לקנון ותמחוי שיש בהם איסור מדרבנן? משתמש בכלים. או, אמרת בידו, דווקא בורר בידו, כתוב בגמרא שמותר. גם הרמב״ם שקראנו כאן, אם בירר בידו לאכול לאלתר, מותר. בידו, כותב הרמב״ם. אז הוא משתמש בצ'אפסטיק האלה, או במזלג, או בקרצב האלה, כלים כאלה. האם בכלים האלה יש איסור מדרבנן או לא? יש פוסקים שכתבו שאסור להשתמש בכלים האלה. אבל דעת רוב הפוסקים האחרונים, שהמזלג והכף, באותו הדבר הדוקים האלה, זה לא נקרא כלים שמיועדים לברירה, אלא זה נקרא כמו ידו הארוכה. אדם משתמש במזלג או משום שהוא לא רוצה ללכלך את הידיים, או יש נימוסי סעודה היום. היום נימוסי השולחן מחייבים להשתמש במזלג בסכין. אם הוא לא משתמש במזלג בסכין, הוא יאכל את העוף עם הידיים שלו במקומות כאלה שאנחנו חיים בהם, זה ייראה כמו חיה הוא ייראה, כמו בהמה הוא ייראה. דרך האוכלים, התרבות של הדור שלנו, זה שאוכלים את המאכלים, אפילו דגים, אוכלים בסכין ומזלג. אצל החסידים אומרים, דגי הים בידכם איתנו. אוכלים, בידכם איתנו. אוכלים את הדג יש תרבויות שאוכלים גם את העוף ביד. יש תרבויות כאלה. שאצלהם, אדרבה, אם אתה תאכל עוף על ידי סכין, תיראה משונה. את העוף צריכים להחזיק ביד ולאכול ביד. כל תרבות הכללים שלה. אבל איפה שאנחנו חיים, אם אדם יתפוס את העוף ואוכל אותו ככה, הוא יראה רעבדן. הוא יראה אדם לא מנומס. אז הוא מחויב, הוא לאכול. עם סכין ומזלג. אז המטרה שהוא עושה, המטרה שהוא משתמש בסכין ובמזלג, זה בשביל לעשות בורר? לא. הוא לא רוצה ללכלך את הידיים. הוא לא רוצה לראות משונה בין הסועדים, הוא לא רוצה לראות עמוד בין העומדים, שב בין היושים, הוא לא רוצה לראות משונה, אז הוא אוכל עם סכין ומזלג. אז מכיוון שהכלים האלה לא נועדו לבורר, הם לא נועדו לבורר, לכן אין איסור להשתמש בסכין ובמזלג או בכף כדי לאכול מהאוכל בשבת. יש חידוש של הרב פיינשטיין. הרב פיינשטיין באגרות משה כותב שזה תלוי במטרה של האדם. אדם שאוכל כדי שהידיים שלו לא יכלכלכו על ידי מזלג וכף, הנה חינם, הוא לא היה משום בורר. אבל אם האדם מתכוון לתפוס, יש שם בין המאכלים, מתחבא לו, נגיד, יש לו סלט של פירות, הוא רוצה לתפוס את האננס. האננס מתחבא שם ככה תחת המילון ותחת התפוח או הרתיחה, הוא מחפש אותו שם. אז הכוונה שלו עכשיו שהוא תוחב את המזלג או שתוחב את הכיסם או את הדוקים האלה, לתפוס אותו ככה, מה הכוונה שלו כעת? לברור אותו. הוא רוצה לתפוס את הדבר המסוים הזה, לברור אותו. אמנם כן, הוא בורר אוכל מתוך אוכל, אבל מה למדנו? שהבורר, אפילו אוכל, אם עושה את זה על ידי הכלי, עדיין זה אסור מדרבנן. אז אומר הרב, מה הטעם של הפוסקים שהתירו להשתמש במזלג בכף? כי הכוונה של האדם שמשתמש בהם זה לא לעשות בורר, אלא הכוונה שלו שלא יתחלכו לו הידיים. אבל אם פה עכשיו הוא באמת משתמש בזה כדי לברור, זה נמצא לו שם בתוך כל הפירות, הוא מחפש אותו, עם המזלג הוא יכול, קשה לו בלי המזלג. עם היד הוא לא יכול להגיע אליו, הוא צריך את המזלג, את הסכין, כדי להגיע אל הפרי ההוא. אז אומר הרב, זה אסור מדרבנן. זה דומה לקנון ותמחוי, זה אסור מדרבנן. זה אסור מדרבנן, ככה פוסק הרב פיינשטיין. כלומר, זה הכל תלוי בכוונתו של המשתמש. כשאדם, אם כוונתו משתמש בסכין במזלג, בשביל לא יתלכלכו ידיו, או כדי להיות מנומס,
אז הנה חינמה, הוא לא נקרא שעשה איסור, זה ידע אריכתא, זה היד, כמו שהוא עשה בידו, ככה זה היה סכין והמזריק. אבל אם כוונתו לברור, זה עדיין עשה את זה רבנה. זה חידושו של הגאון הרב משה פיינשטיין. אבל בחזון עובדיה, מרן לא קיבל את הסברה הזאת, אלא כמו שאם ביד שלו, אילו הוא היה הולך עם ידו, ומסלק את המילון והתפוח, ומגיע לאננס ולוקח אותו. היה לו בזה איזה איסור? לא. בורר אוכל, אפילו מתוך פסולת, בידו לאלתר כדי לאכול, מותר. ועוד יותר, שלפי סברת האומרים שבשעת האכילה אין בורר בכלל, בורר זה דווקא שלא בשעת האכילה, דיברנו על הסברה הזאת בשערים קודמים, מסברת הרמב"ן והר"ן והריטב"א, שבשעת האכילה שרוצה עכשיו לאכול, אפילו את הפסולת מותר להוציא, כמו העצמות של הדגים, הגרעינים של התמרים, דיברנו על זה בשערים קודמים, אפילו פסולת מתוך אוכל מותר להוציא באופן הזה, כי זה שעת האכילה. מתי אסור? כשהוא בורר אפילו כמה דקות לפני האכילה, אבל לא בשעת האכילה ממש. בשעת האכילה ממש אין בורר. אז כעת מה הוא עושה? שעת האכילה זה נקרא. הוא תופס את האננס כדי לאכול אותו. זה נקרא שעת האכילה. אז לשיטתם, פשיטה שאין כאן בורר. אבל גם לסברתו אומרים שאין חילוק, אלא כל נחשב בגדר של לאלתר, מה שלאלתר מותר, מה שלא לאלתר אסור, אבל בכל אופן, כאשר הוא בורר את האוכל מתוך פסולת לאלתר, זה מותר. אז אם היה עושה את זה בידו, זה מותר. המזלג נקרא יד האריכתא. זה ההגדרה של המזלג. הסיבה שאני משתמש במזלג, זה לא באמת בשביל בורר. ראית אדם שמחפש לעשות בורר? מה יעשה? ייקח מזלג. זה לא הכלי המיועד למלאכת הבורר. מה? אז המטרה כדי שהיד לא תישרף. אז אם כן, זה לא בורר. זה מטרה חדשה, זה מטרה אחרת. הוא לא רוצה שהיד תישרף, הוא לא רוצה שהשומן יהיה על הידיים. יש לו מטרות אחרות, זה לא בורר. לכן מותר להשתמש במזלג בשבת, אין שום איסור בדבר, בין אם הוא מכוון לתפוס את האננס דווקא, או מכוון לאכול מכל הבא ליד, מכל הבא בידו מנחה, הכל מותר מכיוון שהכלים האלה לא נועדו לבורר, אלא מה זה נקרא? יד האריכתא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חבר הקשיא אומר, קוצר, קודם קוצר, לזכות את ישראל. אחר כך, אחרי שתותן...